שלה. רציתי לשאול, איך כשמוציאים את העוקץ בעצם, ממשיכים להיות לרצות, בעצם להיות אמביציוני, לשאוף לדברים, כי אני מבינה שהדרך הזאת היא טובה למה קורה אם לא מצליח לי, אז אני מבינה שהכל אחד ואין רע ואני משלימה עם המציאות כביכול, אבל לכתחילה, כאילו אני רוצה להצליח, אני רוצה לרצות להצליח. אז מה השאלה שלך? איך ממשיכים לרצות להצליח? למה את רוצה להצליח? כדי שיהיה לי טוב. נו, והטוב והרע זה אחד, אני מבינה את זה. אני לא מבין מה את שואלת. אבל עדיין, מה נותן את הדלק כביכול כן לרצות? כן להישאר עם רצון, כן לעשות. למה לא? כי אתה אומר, אם הכל אחד, אם אנחנו פה וזה לא משנה כלום מה קורה, כן. והכל אחד. אז למה שאני ארצה? למה שאני ארצה? למה שלא נרצה? למה שלא נרצה אבל? כי זה דורש מאיתנו מאמצים, זה דורש אבל מאיתנו... אבל אין שום בעיה במאמץ. מה הבעיה במאמץ? אין בעיה במאמץ. אם אתה מבין שהכל אחד, אז גם אין לך בעיה במאמץ. זה לא משנה לך אם אתה עושה או לא עושה, כן, אבל אם תשאל בן אדם מה הוא מעדיף, אז הוא יעדיף לא להתאמץ. כי הוא לא באחד. לא, כי פשוט יותר מוח לגוף לא להתאמץ. מה השאלה? לא הבנתי, מה השאלה שאת שואלת? השאלה איך ממשיכים לרצות. מי, למה את רוצה להמשיך לרצות? מה את רוצה לרצות? מה זה ייתן לך שתרצי? נגיד שתרצי, מה זה נתן לך? למה, מה קורה אחרי שיש לך רצון? את רוצה למלא אותו. נניח עכשיו מישהו רוצה ללמוד תואר. כן. אוקיי? תואר הוא רוצה ללמוד תואר או רוצה שיהיה לו את התואר? הוא רוצה ללמוד. הוא רוצה ללמוד תואר? כן. למה הוא רוצה ללמוד? כי הוא רוצה את המידע או כי הוא רוצה ללמוד? כי זה עושה לו טוב. מה עושה לו טוב? המידע. זאת אומרת שהוא לא רוצה ללמוד, הוא רוצה את המידע. אם היית יכול ללחוץ בכפתור שלו את המידע, אומר איזה טוב, אבל אתה לא צריך ללמוד, נכון? נכון. אז מה הוא רוצה? אז הוא יש לו רצון, הוא מנסה להיפטר ממנו. הוא רוצה את המידע. כן, ולמה הוא רוצה את המידע? כי המידע נותן לו חוויות מסוימות, אז הוא גם לא רוצה את המידע, הוא רוצה את החוויות. אז יש לו רצון, הוא מנסה להיפטר ממנו כל הזמן. אז אני נותן לך איך להיפטר ממנו. אם את רוצה. אז בעצם מה שאתה אומר זה לא לעשות כלום. זה לשבת ככה, לא לעשות כלום. מה זה זורך שלא תעשי כלום? הרצון עדיין קיים. בן אדם שהוא רעב והוא לא יוכל, זה לא יעלים לו את הרצון לאכול. בן אדם שהוא רעב והוא לא יוכל, זה לא מעלים לו את הרצון לאכול. אבל עדיין, כאילו, יש את הצרכים הבסיסיים שלנו, והעובדה שאנשים לא נשארים... אז מה השאלה? את חייבת לשאול את השאלה. את חייבת לשאול שאלה, מה השאלה? אני יכול לשאול? לא, תמתין. מה השאלה? איך משאיר? פשוט זה משהו אישי כאילו שאני עברתי, אז אני יודעת, בגלל זה אני שואלת, אולי אני אספר לך. עכשיו שתדעי לך, לא צריך לספר, שתדעי לך שאני יודעת את השאלה, אבל את צריכה לשאול אותה את. מה השאלה? כשיודעים שהכל אחד, זה לא משנה מה שקורה. כשיודעים ש... לא נכון, לא מסכים איתך, לא מסכים איתך. תעצרי פה, לא מסכים איתך. כשיודעים שהכל אחד, זה לא משנה לך אם זה משנה לך או לא משנה לך. יש שתי תפיסות של אחדות. יש תפיסה של אחדות שאומרת, אחדות זה אין עשייה, אין רצון, אין מחשבה, אין רגש, אין תחושה, אין ידיעה. זה אחדות נמוכה. זה מה שנקרא אחדות שקרית. שאם אתה רוצה להיות באחדות הזאת, אז אתה סובל. מי שחושב שהאחדות זה מה שהיא אמרה, פלוס רוצה להיות באחדות שהיא אמרה, סובל, שזה כולם בעיקרון. אנשים חושבים שאחדות פירושו להיות משוחרר, שאני לא רוצה שום דבר, שהכל טוב לי, זה... אז אתה שואף לאחדות הזאת, אז אתה סובל מכך שאתה לא שם. כי ברגע שאתה אומר, אני רוצה ללמוד תואר, אתה בעצם אומר, אני לא באחדות, אז אני סובל, כי האחדות זה שלמות, ואני לא בתואר. זה נקרא אחדות שקרית. אבל יש דבר שנקרא אחדות אמיתית. שבאחדות האמיתית, אין אצלך הבדל בין הכל אחד לבין לא אחד. זה נקרא אחדות אמיתית. ואז אתה יכול להגיד, אני רוצה תואר, ואני בו זמנית גם באחדות. עכשיו תגיד, איך זה יכול להיות, אבל אם הכל אחד, למה אתה לומד? זה שאלה שנובעת מהשכל, שאומר יש הבדל בין לומד ללא לומד. אז אם הכל אחד, אז למה אני לומד? אבל יש שכל גדול יותר שאומר אין הבדל בין הכל אחד לבין לא אחד. ואז שם אתה יכול גם לעמוד למה שאתה רוצה לעשות, וגם אם באחד זה לא סותר. אני לא מבינה את זה עדיין. ברור שאת לא מבינה, כי זה לא הגיוני. אני אסביר את זה. אני לא מבינה מה ייתן דלק, מה ייתן לי דלק לקום בבוקר, לעשות דברים, לרצות דברים, שאני מבינה שהכל אחד וזה גם ככה לא משנה. אני אסביר לך, קודם כל השאלה שלך היא ביטוי של השאלה למה העולם קיים.
למה העולם נוצר מכלום? כי אם כלום, הכל היה אחד, למה נוצר נפרדות, נכון? לא, השאלה הזאת מוכרת. עכשיו שנייה, קודם כל שתבין, זה שורש השאלה. שורש השאלה שלה, זה איך מכלום נוצר משהו. אם תסביר לי איך מכלום נוצר משהו, אז אני יכול להסביר לך למה שמישהו שהכל טוב לו, שיעשה פעולות, זה בעצם אותו דבר. עכשיו, אני רוצה להסביר משהו נוסף. יש שתי תפיסות של אחדות. יש תפיסה אחת של אחדות שאומרת שאחדות זה הפוך מנפרדות. נפרדות פירושו אני רוצה לשנות, אחדות פירושו לא רוצה לשנות. נפרדות פירושו זה משנה לי, אחדות פירושו זה לא משנה לי. עכשיו, זאת התפיסה המוכרת בעולם. אז הבן אדם אומר, רגע, אז אם אני אהיה באחדות, הרי כל המשמעות של האחדות זה שאני לא בנפרדות. אז אם אני אהיה באחדות הזאת, אז למה שאני אהיה בנפרדות? למה שאני אקרה למה שאני אעשה? אבל זה נכון, השאלה הזאת נכונה. והשאלה הזאת מובילה לשאלה, אם הכל אחד, למה אני בראת העולם? השאלה הזאת, החשיבה הזאת שחושבת... אבל אני נבעתי נפרדות. נכון, תקשיב. החשיבה הזאת שאומרת שיש הבדל בין אחדות לנפרדות, היא מובילה לשאלה מתבקשת, אם הכל אחד, אם המהות היא אחת, איך יש צורות שונות? זו אותו שאלה. נכון, השאלה ידועה, וגם אין תשובה לשאלה הזו דרך אגב. אין תשובה, אם תחפשי מה שלא צובבי את הגלגל, בסוף תגלי שהמהות היא אחת, ושיש צורות שונות, וזה לא מסתדר. אם זה אחד, איך זה שונות? אם זה שונות, איך זה אחד? בסדר? לא מסתדר, ולכן לא תקבלי תשובה לשאלה שלך. אבל יש פרספקטיבה נוספת, שבה אין הבדל בין אחדות לנפרדות. עכשיו, זו פרספקטיבה שהיא לא הגיונית, היא לא בשכל, כי השכל אומר, תראה, יש הבדל בין תפוז אחד לשני תפוזים. מה השכל שלך אומר? שני תפוזים זה נפרדות, תפוז אחד זה אחדות. אם אני בתפוז אחד, איך אתה אומר שאני בשתיים? הרי אני באחד, אני לא בשתיים. אם אתה אומר שהכל טוב אצלי, אז איך אתה אומר שאני בטוב ורע? נכון? כי השכל מבדיל בין הכל אחד ללא הכל אחד. אבל זה עדיין שכל. אבל אם אתה מחוץ לשכל לגמרי, אז אין הבדל בין תפוז אחד לשני תפוזים. אין הבדל בין הכל אחד ללא הכל אחד. וכשאין הבדל בין הכל אחד ללא הכל אחד, אז זה נקרא אחדות. ואז אתה יכול לעשות מה שאתה רוצה. אין הבדל, אבל גם יש... אז אין שאלה, ואז אין שאלה כבר. כשאין הבדל בין צורות למהות, כשאין הבדל בין אחדות לנפרדות, אין שאלות. ואם יש לך שאלות זה גם בסדר, אבל זה כבר לא... אין להם את העוקץ. מה מניע את רוב האנשים בעולם? מה שמניע אותם, הרגע, השאלה היא לא... הרמב"ם אומר, שמה שמניע את האנשים בעולם, בתכלס אדם יכל היה לחיות מכלום, באמת מכלום. הוא יכל היה לאכול לחם, לשתות מים וזהו. עכשיו, למה אנשים באמת עובדים, קונים קריירה והשכלה ודירה ו... לא, הרמב"ם אומר שאנשים רוצים כבוד. אנשים רוצים כבוד. עכשיו, לא במובן הזה של גאווה, אלא באמת במובן. הבנו, הבנו. תקשיבי רגע. רגע, זה לא נושא השיחה עכשיו, לא אכפת לי. השאלה היא, זה לא מה מניע את האנשים, אלא מה מניע אותך לחשוב שמשהו מניע את האנשים. השאלה היא, זה גם לא מה מניע אותך לחשוב שמשהו מניע אותם, כי את אומרת, מה, הם סתם עושים את זה? לא יכול להיות בטוח שמשהו מניע אותם. השאלה היא יותר קשה. השאלה היא, מה מניע אותך לחשוב שהם בכלל עושים משהו? זאת שאלה מעניינת. בסדר, הכל אפשר עכשיו... לא, אבל זאת התשובה, אבל זאת התשובה. זאת התשובה. את אומרת מה מניע אותם לעשות. סיפור. אבל מה מניע אותך לחשוב שהם עושים? מה שאת אומרת, הם עושים, אני רואה שהם עושים. לא מעניין אותי מהאנשים, אגב. באמת שלא מעניין אותי מעצמי. לא, לא מעניין אותי מהאנשים. מעניין אותי מעצמי, מה אני מרגישה, מה אני... כאילו, אני אומרת רוב האנשים כדי כאילו להסביר שזה היה כללי. לא מעניין אותך מה אנשים, אז תדברי על עצמי, אחד דברי את האנשים. אני מדברת על עצמי, אני אומרת, אני רוצה, אני חושבת שזה כל העולם ככה, אבל בואו נעזוב רגע את כל האנשים, ונתמקד בעניין עצמו של החוויה שלי בחיים. אני מרגישה, עד עכשיו, כשעבדתי, הרגשתי שאני, מה שמניע אותי זה הצורך בכבוד, בערכה. הבנו, הבנו, אז מה השאלה? ומתי שהוא... מה? לא, היא שואלת משהו אחר. אומרת, אם אני חושב שהכל אחד, מה יניע אותי להמשיך לחפש, נכון? בדיוק. תשובה, שום דבר, לא תמשיכי לחפש. אז אני אכנס לדיכאון. לא, אבל שתהיה באחד, אבל שתהיה באחד גם לא מפריע לך עכשיו בדיכאון. נכון? כן, סליחה. לא, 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 אני חכי שנייה. קודם כל, אם את באחד באופן חלקי, אז יכניס אותך לדיכאון. אם את חצי באחדות וחצי לא באחדות, אם אתה חצי יודע שהכל אחד וחצי לא יודע שהכל אחד, אז אתה סובל.
כי הוא כועס על החלק הזה, והחלק הזה כועס על החלק הזה, אבל אם את כל כולך בזה שהכל אחד, אז את גם משתחררת מהצורך לעבוד או לעשות דברים. ואז מה בכל זאת יגרום לי לרצות? למה שתרצי? שום דבר לא יגרום לך, וטוב שכך. לא יגרום לך. שום דבר לא יגרום לך, וטוב שכך. לשאלתך, תראי, את מציגה בעיה. זה לא חיים בריאים, זה כאילו... אבל לא צריך חיים בריאים. אם את באחד לא צריך חיים בריאים. תקשיבי, אחד, פירושו, אין הבדל בין חיים בריאים לאין חיים בריאים, נכון? זה פירוש אחד. מה זה אחד? אחד פירושו שנגמר ההבדלים, אם נגמר ההבדלים, נגמר הצרכים. אבל עדיין אנשים קמים בבוקר ועושים את דברים בחיים שלהם. את עכשיו דואגת לאנשים? לא, אני אומרת, עדיין העולם הזה הולך... אז מה השאלה שלך? אז מה השאלה שלך? אני שואלת איך אני לוקחת... אני רוצה לקחת חלק בזה. התקדמות לאיפה? התקדמות, להגיע למקום. העולם מתקדם. העולם מתקדם. עכשיו תראי, יש שתי אפשרויות. או שההתקדמות הזאת אין לסוף, או שיש לסוף, נכון? מה זה התקדמות? למה זה לא מתקדם? חכה, תעצור. בן אדם מתקדם. עכשיו יש שתי אפשרויות. או שיש סוף להתקדמות, או שאין סוף. אם ההתקדמות הזאת אין סוף בכל מקרה, אז זה לא משנה אם הוא מתקדם או לא, כי בכל מקרה אנחנו לא נגיע לסוף. ואם יש סוף להתקדמות, אז מה קורה בסוף להתקדמות? מפסיקים להתקדם. נכון? אז אני כבר מוביל אותך לסוף, שבו מפסיקים להתקדם. אבל אנחנו חיים בעולם הזה. כדי להתקדם. אנחנו לא חיים בעולם הזה. כדי להתקדם. אנחנו עם גוף ועם צרכים ועם מגבלות. אז מה השאלה שלך? אנחנו צריכים לעשות... לאיפה את צריכה להתקדם? אנחנו לא בבא. אני, השאלה שלי... כן. אני איכשהו מרגישה שככל שאני נובעת, ככל שאני נובעת... זה העולם הזה. אנחנו עוברים אחר כך לעולם הבא. בעולם הבא יותר טוב. אמור להיות, בתיאוריה. את רוצה שיהיה יותר טוב? יפה. אז אני מביא לך מראש כבר עכשיו את ההתקדמות הסופית. תראי, או שלעולם הזה אין סוף להתקדמות, אז זה כבר לא משנה איפה את נמצא, ואז את גם יכולה לנוח. או שיש סוף, ואז את רק צריכה להגיע לסוף. אז אני מביא אותך לסוף. אבל זה לא, זה, תבין, אני שמה לב שככל שאני נוגעת יותר בחיים האלה, במחשבות האלה, אני יותר נכנס לדיכאון, לא בא לי לקום בבוקר, לא בא לי לעשות זה, אני לא רוצה כלום. למה אני בדיכאון? אני מגיעה למצב שאין לי רצון. אבל הוא רוצה להוציא. למה את בדיכאון? רגע, לא, אתה חייב להגיד, יש הפסקה, תרשום הפתק. לא, לא, זה מאוד יחדד לכולם. אז תמתין שנייה, תמתין. קודם כל, יש פה שני דברים. דבר ראשון, אני לא רוצה שתפספסו את מה שאמרתי קודם. כל השאלות שלה נובעות מזה שהיא מפרידה בין אחדות למפרדות של מבחינתה. זה מצחיק שהשאלות האלה שאלת לפני כמה חודשים. בסדר, בסדר, שנייה. קודם כל, רגע. אני חושב שאתה דרך, אבל אני אבין כמה שהוא אומר. שנייה. קודם כל, יש פה שתי תשובות. תשובה אחת, קודם כל, שתי הבנות. את שואלת שאלה פשוטה, אם אני אבין שהכל אחד, למה שאני אתקדם, ואני מרגישה שכשאני מתקדמת, שכשאני מפסיקה להתקדם, זה מכניס אותי לדיכאון, אז אם אני אכנס למחשבה שאומרת שהכל אחד, אני אפסיק לעשות, ואז אני אהיה בדיכאון. זה מה ששאלת, נכון? עכשיו התשובה היא כזאת. דבר ראשון צריך, זו שאלה ברורה. הרבה אנשים אומרים, אתה מסביר לי שהכל אחד,